אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, שמעתי את הדוברים שהלינו על מצבו של משרד החוץ. הם אומרים שהוא מפוצל, שהוא מרוסק, שהוא מחולק לכמה משרדים. מי אומר את זה? חברים בישראל ביתנו, ביש עתיד ובמחנה הציוני. ובכן, אותי זה מפליא לשמוע את הטענות הללו מכם, משום שאתם הייתם שותפים מרכזיים בממשלות הקודמות בראשותי. הרי אז לא פציתם פה על המצב שאתם מקוננים עליו עכשיו, כי המצב שהיה אז במשרד החוץ זהה לחלוטין למצב היום. נושא ה-BDS, חבר הכנסת נחמן שי, טופל במשרד לעניינים אסטרטגיים ונשאר במשרד לעניינים אסטרטגיים. המשרד לשיתוף פעולה אזורי היה משרד נפרד ונשאר משרד נפרד. אגב, עוד מימי שמעון פרס ואחר כך ציפי לבני, אתם ודאי זוכרים. המשא ומתן